מה את כאישה חושבת על גברים שבמהלך שהם עושים את זה הם גונחים? אוקיי, אז ערב טוב לך, שמי סובה, מה שמך? מור. נעים מאוד, נעים מאוד. ערב טוב לכולנו, ערב טוב, או סשה רקט. אוקיי, אז אנחנו פה ברוטשילד, מה מעשייך ברוטשילד? מטיילת, חברה שלי יצאה מהצבא, אנחנו מטיילות קצת. יפה, מחפשות חרטיחים? לא. לא. אין פה. אין פה? לא. אוי, עצוב, נשתדל להביא גברים יותר שווים שבוע הבא. אז אני אשאל אותך לגבי גברים נשים ומה שביניהם, תהי כן הייתי? אוקיי. יפה מאוד, אז השאלה הראשונה, במה נשים יותר טובות מגברים? הכל. הכל? כן. תני לי דוגמה אחת. לקח לך הרבה זמן להגיד הכל, אז כנראה שיש הרבה באמת. להכיל ולהגיד את האמת ולהיות כנות. זאת אומרת, את אומרת שנשים משקרות פחות מגברים. וואי, זה מה זה אינדיבידואלי באמת.